2, 3, 4. נתחיל בלאט, אבל לא, נתחיל לאט. אוקיי, די. הם לא עונים טוב. די. כבר משלשום בודקת מבחנים, על שום תשובה הם לא עונים, מי בכלל איתר אותם לכאן? אין פנאי לשום דבר אחר, בסוף הקורס כבר מאחר, שמישהו יפסיק את זה עכשיו. ואז פתאום אני נזכרת, רק עוד 4 שבועות, ואז כבר לא אבדוק להם תשובות. הם לא קרובים בכלל לפטבס, ולבדוק בשביל מה אנחנו כאן. הם לא קרובים בכלל לפטבס, אני נשברתי כבר מזמן. אולי הסופש כבר יגיע ולא אבדוק יותר. הם לא קרובים בכלל לפטבס, הם לא קרובים בכלל לפטבס, שכל זה ייגמר. שיט, נשארו לי דושים. זה הייבוש. לאט! מתחילים לאט! 3, 4 2 בלילה, אז אני הולכת לישון. מישהו רוצה לבוא איתי לישון? טוב? אני הולכת לישון. לילה טוב, מאיה. כולם הולכים לישון איתך. זה סיפור על איזה מישהי שבחוף קוראים לה בישי, כי קיפלה לכולם את הזנבות. אני אפילו לא במים וצריך מציל עדיין, כי טבעתי לי במחשבות. אז אם היא רק תיתן מבט קטן אני מבטיח, אם מיד תרצה לתת לי עוד. בוא נשנה את האווירה, ואם הייתי בחורה אז איזה שיר היה גורם לי לרקוד. די גבלקה! תקשיבו ותקשיבו. את מפחידה את הילדים. עוד פעם אחת אתם מגישים את המבחנים שלכם, שורפת את כולכם. חיקוי של טוב. הוא התחיל טוב. ביטאות. הופך שולחן. לא מכיר בילד. לא אני לימדתי ככה פיטנגו. אתה יכול לבלבס את הכעס שלך? עידו. זה כי אנחנו מתקים את הבפחזים את הכיבודים האלה. ומי אשם בכך? בוקר טוב, כאן סמל יוד, ועוד בוקר מרגש בקורס ל"ג ביחד עם סמרית מם שפר. אני משדר עכשיו שאני עומד ליד הכיתה שלכם, אחרי שחיפשתי במשך שעה את הדפים של השמות שלכם, ואני לא יודע מי חשב על הרעיון הזה, אבל לשים את זה בתוך הקופסה, מתחת לדפים, זה הדבר הכי מטומטם שאני ראיתי בחיים שלי. ברטון, השעה 2 בלילה, יום ראשון. עד מתי? אנחנו בודקות מבחנים שלפתע תלנו שעות יותר לשרת וכולנו עובדות למות. הדבר הכי נורא זה שעידו לא כאן, וכשהוא יגלה את זה זה יהיה לו נעים, הוא יגיד שהיינו צריכות לחשוב על זה ולפרוץ לשרת. היינו צריכות לשמור את הכל על הדסקטופ, היינו צריכות לדעת שזה יקרה, צריך ליווי. איפה עשיתם שחזור דרך הפרופרטיז? קל. יכול לבלמס את הכעס שלך שוב? הבא, כשהוא מוחק פסקאות מעיבודים אני ארצח אותו. אף אחד מהם לא רוצה לשחק איתי ונמאס לי לכבד, אני לא יכולה יותר, אני מסתשדת. אני הבנתי.
זה לא היה הקטע שכאילו צריך לספר להם כשהם שואלים. כי צבא אמרתי, ברור, כי זה המקרן מהכיתה. ואני כזה, בגלל זה מקרן בכיתה חד. אני כזה, איך חשבתם שהוא נהיה חד? לא יודעים, וזה. כן, כן, אני motherfucker שעומד להיות מפקד קבריה של כולכם. That's the way, I like it, יום האישה שמח לכולם. בהתנצלות על טעויות העבר, מצווה לסלוח, מנחת אמהות, מ"ד 12. מסכת. מסכת. לא נורא, זה מתועד. לא בהכרח נזלת. הסיטואציה היא כזו. מה יושבת על השולחן שלה? מסתכלת עליו, מרימה גושי טישו, ופשוט מפזרת אותם על הרצפה מחדש. אל תחבקי אותי, והנה עידו ומה הם משלימים אחרי שהיא רב את השעה. אל תחבקי אותי, את מגעילה. כאילו משלימים זה כזה קטע של כזה סובייקטיבי. מישהו מחזור למה מתחתן? כמה לא תצלם אותי? ולמה לאורך? לימדתי אותך! לא באמצע. מאיה, מה יש לך להגיד? תודה לאומה שמצלמת אותי לאורך ולא לרוחב. שוב, חשוב. עידו, אתה לא יודע לצלם! נשמעת! מי מרעיד את המצלמה? מה אתה חושב שיקרה? הוא מצלם לאורך ואז לרוחב, הוא עושה זום, זה מצלמה בפלאפון! לא, הוא מפגר, אני לא די, זה ינחם אותה. אתה אמור להיות מפגר. לא לכלום. מה את מצלמת אותי? וגם לרוחב את צריכה לצלם, לרוחב, יא אמה. חניכים חמודים. אוי, הנה לקי גם רוצה להגיד לכם שלום. אוי, תגיד שלום. זה לא. טוב, אז זה הסרטון סיכום. די, תפריע לי. זוז. זוז כבר. טוב, אז זה הסרטון סיכום. וממש ממש מוזר לי לבחור בכלל מאיפה להתחיל. אז קודם כל אני אתחיל מזה שאתם בטוחים שהשתנתם ושלקחתם כל כך הרבה מהקורס. ורציתי להגיד לכם שגם אני לקחתי מכם המון. אני מרגישה שבאמת הצלחתי ללמוד מכל אחד ואחת מכם. עמדתם בכל כך הרבה אתגרים ודברים קשים במהלך הקורס, ופשוט עמדתם בדברים האלה באמת כמו גדולים. אני בטוחה שאנשים במישר יקבלו לחיקם 30 חבר'ה מופלאים, כי זה מה שאתם. ואתם תהיו מב"רים מדהימים, ואנשים באמת טובים. אתם באמת כל כך אכפתיים וזה מדהים לראות. אתם באמת מחזור מדהים. זהו, ואני באמת אתגעגע אליכם. תיקחו דברים חמים למישר. אני באמת מאחלת לכם מכל הלב הרבה הצלחה בהמשך. תודה לכם שנתתם לי גם ללמוד כל כך הרבה מכם, ובאמת למדתי מכם, ואני אוהבת אתכם מאוד מאוד מאוד. התפקיד שלי? אז האמת שלפני שהגעתי לפה לאולגה על הים, לא חשבתי שקורס העם יכול לאתגר אותך כל כך. הייתי בטוחה שזה די בקטנה, עובר לידך, מה זה 20 שבועות כבר, אני בצבא כבר 3 שנים. ואז הגעתי לפה, לכיתת ברטון. והופתעתי מאוד מאוד לטובה, אפילו שזה 30 אנשים, ואת אומרת לך, כמה אפשר להתחבר ל-30 אנשים. גיליתי חבורה של אנשים מדהימים, ולא חשבתי שאני כל כך אתאהב בכל אחד ואחת מכם, ושאני אעריך אתכם כל כך. עליתם מעל ומעבר לציפיות שלי בכל התחומים, אישי, חברתי ומקצועי, ובאמת, אני ממש ממש שמחה שהייתה לי הזדמנות לפקד עליכם. אני מאוד אוהבת אתכם, אני מאחלת לכם הרבה הרבה בהצלחה. ודי גאה בכם, כי עברתם קורס מטורף, אני לא בטוחה שאני הייתי מצליחה לעבור אותו. וזהו, נשיקות. יומן מלחמה, כאן יעל מדווחת לתופת. השעה 2:34 מ-10 בערב. אני מנסה לעשות לכם סרטון
שיהיה מספיק טוב כדי להעביר מסר, להיות משעשע ולהיות אחלה חמודה. אני חייבת להגיד לכם שזה קשה, כי קשה, כאילו אני תכלס באמת מתרגשת לסיים. אני למדתי מכם מלא. קודם כל דבר שהצבנו לכם, אתם עברתם בסיבוב, או בשני סיבובים, או בשלושה, כי אתם מדהימים, והצלחתם לאתגר את עצמכם תמיד, שזה היה מאוד כיף לראות. ואני חושבת שבאמת באתי בחשיבה שאני הולכת ללמד, כי זה מה שבעיקרון אתה חושב שאתה הולך לעשות שאתה בא לפקד על קורס, ולמדתי מכם מלא, מלא, מלא. אתם באמת אנשים בוגרים, מדהימים, מגניבים, מצחיקים, אדירים, כיפים, שהיה לי תענוג להיות איתם ב-20 שבועות האחרונים, ואל תשכחו שאתם באמת אנשים לפני שאתם כל דבר אחר, וכל כאילו, והכישלונות מתגמדים ליד זה שאתם באמת אנשים טובים. אז תזכרו את זה, תהיו אנשים טובים, כי טובים אתם כבר, ובהצלחה, אני מאוד אוהבת אתכם, ובא לי להיות חברה שלכם, אמן. טוב, אז האמת שקצת מוזר לסכם ככה את הקורס בסרטון. אז קודם כל נראה לי הכי חשוב שתדעו שאני די אוהב אתכם. וואלה, אתם די הפצצתם. לא יודע, הקורס הזה זה קורס ממש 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 מטורף. כאילו תמיד אמרתי, לא חשבתי שיהיה לי איזשהו תפקיד שיותר יאתגר אותי מתפקיד קבר במכלול לאורך שנה, ואז הגעתי לפה לקורס. וזה פשוט הייתה חוויה מטורפת, ולראות אתכם כל פעם רק עושים את הדברים עוד יותר טוב, ורק פשוט נהיים הרבה יותר טובים ממה שאנחנו היינו בקורס שלנו, וגם באופן כללי. ובאופן כללי אתם אנשים מדהימים, אחד אחד. באמת באמת שאפשר ללמוד מכל אחד מכם המון. ונראה לי אתם כבר פחות או יותר יודעים, אבל תשמחו או לא. אבל אנחנו ממשיכים ביחד. ויובל, אז אולי נתראה בפיטנגו. זהו, אני אסכם בזה שאני באמת אוהב אתכם. שיהיה לכם המון בהצלחה. ואנחנו נתראה. ביי כפרות. תודה רבה, חניכים. תודה. חניכים יקרים, לא יכולנו לקבל מצחיקים. ריגשתם אתם אותנו. כסף. איך אתם יודעים שאנחנו כאלה שמנים? זהו.